חיים מנדלבליט מותח ביקורת על מה שהוא מכנה צבר חקיקות ויוזמות שמטרידות את מנוחתו וצריכות להטריד את מנוחתו של כל אדם. כתבנו ניצן גלוסמן מוסר כי מנדלבליט אמר את הדברים בכינוס באוניברסיטת חיפה. קיים בזמן האחרון זה לא חוק אחד ולא שניים, יש צבר משמעותי של הצעות חקיקה ויוזמות שכולן מכוונות לשינוי האיזון הקיים בין הרשות המבצעת והמחוקקת לבין גופי החוק והמשפט. שמתוקף תפקידם נדרשים כאמור בחברה דמוקרטית כשלנו לעמוד על המשמר.